שלום כולם כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ליום ראשון, ארבעי בספטמבר 2016, שיתחיל לנו שבוע טוב ומבורך, והשבוע הזה מתחיל עם הרבה מאוד אנרגיות, ירח במאזניים, במרובה לפלוטו, במשושה למארס. אה, הרבה מאוד אנרגיה להתחיל את השבוע, אה, אנרגיה שאנחנו יכולים להשתמש בה כדי להזיז דברים למעלה, כדי להתגבר על מכשולים, כדי לחצוב דרך אה, בסלע הקשה של המציאות. וזה נהדר, אבל גם הרבה מאוד דרמה והרבה מאוד אמוציות. ומזה אנחנו צריכים קצת לשים לב היום. כשהירח מרובה לפלוטו, אנחנו מאוד מאוד אמוציונליים והרבה יותר מדי דרמטיים, יכולים להוציא דברים מפרופורציות, יכולים להיתקע על רעיונות, יכולים לעשות הרים מעכברים. אז כל עוד אנחנו מתרחקים קצת מהרגש היום, ושמים את עצמנו באיזשהו מקום שהוא קצת מורם מרגש, ומסתכל על דברים ביותר, בצורה יותר שקולה והגיונית. ולוקחים את הכוח, את האנרגיה הרגשית כמנוע, שאיתו אנחנו מזיזים דברים במהלך היום, יכול להיות לנו יום עם הרבה מאוד הישגים. אם אנחנו ניתן לרגש לטלטל אותנו מכיוון אחד לכיוון שני היום, אנחנו יכולים לצאת מהיום הזה זכותים. יותר ממחר, יש גם uh, צמידות להייג'יה, מה שאומר שענייני בריאות יכולים להיות על הפרק היום, uh, הבריאות שלנו יכולה, או uh, אנחנו יכולים לחוות... תובנות לגבי בריאות ולהפוך להיות בריאים יותר בעצמנו, גם אנחנו יכולים לגלות גילויים לגבי דברים שאנחנו צריכים לשנות בהרגלים שלנו ובסדר היום שלנו בנושאי בריאות. הערב והלילה יש מולות לאורנוס קצת קצרים מדי וחסרי סבלנות, אז לשים לב לסובלנות ולסבלנות שלנו כלפי אחרים בלילה. השמש על ראש דרקון, זה הזמן לזרוח, זה הזמן לעשות. את מה שאתם מאמינים בו, את מה שאתם מרגישים הכי אותנטי איתו, את מה שהכי נכון בשבילכם, ולקחת אותו קדימה, לא לוותר על עצמכם כרגע. להמשיך להאמין בחיובי ולעשות את מה שצריך לעשות. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.